אחד הניסיונות הכי קשים שאנחנו מתמודדים איתם בדור שלנו, זה, רבנו קרא לזה כוח המדמה. זה דמיונות בתוך האדם. צריך לדעת, יסוד ראשון, כשהדמיונות מתעוררים באדם, אדם בטוח שזה האמת לאמיתה. המדמה מצייר בתוך האדם ציור שמשהו מדמיין זה המציאות הכי אמיתית שיש. הרבה פעמים רוצים להגיד לבן אדם שרואים שהוא נמצא בתוך המהלך הזה, אתה טועה, אז הוא רואה אותך כמעט בבעיה פסיכיאטרית. איך אתה יכול להגיד לי שאני טועה? הכוח המדמה הוא מאוד מאוד חזק, הוא גורם לנו להצפת רגשות שליליים כלפי הסביבה שלנו. הרבה פעמים זה במשפחה, בחברים, בחברה. אין עצה ואין תבונה כנגד זה. לדעת שיש לנו את הכוח הזה, היסוד הראשון להתמודד איתו זה לדעת. יש לנו כוח של דמיון, יש לנו כוח של מדמה. לאחר שאנחנו יודעים את זה, שאדם לומד לאט לאט לזהות בתוכו את כוח המדמה, לבקש מהקדוש ברוך הוא, סייעתא דשמיא, תציל אותי מהמדמה, תציל אותי מהדמיונות שלי בעצמי. אחד הדברים שהמדמה תוקף את האדם, זה איך שאדם פותח את העיניים בבוקר. אם הוא נשאר יותר מ4.5 דקות במיטה, הוא כבר כועס על מישהו. והוא מרגיש שמסדרים אותו והחיים לא טובים אליו. לכן חזל תקנו לנו מה להגיד, איך שאדם פותח את העיניים בבוקר, מה להגיד? מודה אני לפניך. קודם כל תראה שהכל טוב, החזירו לך את הנשמה, הקדוש ברוך הוא איתך, הוא יעיר אותך מהשינה, ברוך השם, בריא ושלם, הכל בסדר. להתחבר למחשבות טובות. תירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.